עד בלי די, ריקוד בסגנון חסידי, מעגל כמובן, ונתחיל בחלק א', אחיזת ידיים, ואנחנו צמודים אחד על השני ועובדים עם הגוף. אחת וסגור, אחת וסגור, אחת עקב, אחת עקב, אחת וסגור, אחת וסגור, אחת עקב, אחת עקב. רגל ימין מתחילה, ימין, שמאל אחורה, ימין, שייף, אחת, שתיים, שלוש, ועקב, משיכה, אחת, שמאל אחורה, אחת, שמאל אחורה, משקל, שתיים, שלוש, ארבע. זה חוזר שנית בפעם השנייה, כבר בוא תתרגלו איתנו, אתם בבית, ואחת, ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, ושש, שבע, ושמונה, אחת, ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, ושש, שבע, ושמונה, אחת, לאחור, אחת, ושייף, לפנים, ואחת, ועקב, משיכה עם ימין, משיכה, משקל, שתיים, שלוש, ארבע. בואו נעבור לחלק ב', שגם הוא חוזר פעמיים, מתחילים בסיכול ימין לפני שמאל, והתאה של הגב למטה ולמעלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, עקב, אחת, שתיים, שלוש, עקב, סיבוב דרך כתף ימין, על קו המעגל, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה, וזה חוזר שנית, בואו נעשה את זה יחד איתכם בבית, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, כל הזמן רגל לפנים, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, עקב, אחת, שתיים, שלוש, עקב, על קו המעגל, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה. והחלק האחרון, חלק שלישי, פנים למרכז מעגל, משקל, שתיים, שלוש, סכל, אחת, ושמאל, ועקב. ומשקל עם קפיצה, כן? משקל, משקל, קפיצה על ימין, סיכול בשמאל, אחת, שתיים, עקב. בואו נעשה את זה אתכם בבית, ו... אחת, ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, ושש, ושבע, שמונה. אחת, ושתיים, ארבע, חמש, ושש, ושבע, שמונה. למרכז, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. מה שנקרא, דריכה עם רקיעה, ולדרוך לפנים, ולדרוך לאחור, ומפה יש לנו סיבוב, דרך כתף ימין, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. בואו נעשה את כל הקטע הזה יחד איתכם בבית. אחת, ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, ושש, ושבע, שמונה. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, ושש, ושבע, שמונה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, ביחד מסתובבים. שלוש, ארבע משיכות כאלה, והכל מתחיל מההתחלה, משקל. שתיים, אחת, וסגור. אחת, עקב, אחת, עקב.